מה שאתם מאוד יכולים לחלק באירוע שלכם זה משהו חמוד מאוד, שזה נקרא תודה לבורא עולם. זה פשוט להגיד תודה רבה לקדוש ברוך הוא על כל הנסים והנפלאות שהוא עושה איתנו כל יום. אז פה יש את הברכה, תודה על כל הדברים בעולם, תודה על שנתת לנו שאתה איתי תמיד, תודה על כל הפעמים שעזרת לי, ועוד ועוד תפילות, ממש תפילה פשוטה שצריך להגיד כל אחד כל יום לשם, ממש במילים פשוטות, וממש ממש כיף להגיד את זה ולהודות להשם. אז דבר כזה אתם יכולים לחלק בבריתה, בבר מצווה או בכל אירוע אחר. ופה אנחנו עושים, כמו שעשינו למאור, אנחנו עושים לכם את המזכרת ככה שיזכרו לכם את האירוע בכל מצב, שיזכרו אתכם. חמוד מאוד.